את היום שלנו בלובלין פתחנו בסיור בבית העלמין העתיק של לובלין, בית עלמין מתקופת המאה ה-16, גבורים בו גאוני עולם, תקופה מקבילה להתפתחות של היישוב היהודי בצפת, מרן בית יוסף וכך הלאה. הדמות הראשונה שאת קברה פקדנו הייתה דמותו של רבי יעקב פולק, מי שבו תולים את כל המעבר של היהדות הלמדנית, התורנית, מן המערב אל המזרח. יורשו בהנהגת היהדות כאן בפולין היה חותנו של הרמ"א רבי שלום שכנה, שהוא בעצם קיבל עליו את הנהגת הישיבה מיד אחרי פטירתו של רבי יעקב פולק. והוא זה שבעצם מעביר גם כן את המרכז התורני מקרקוב ללובלין. זכות מיוחדת הייתה לנו שקברו של החוזה מלובלין היה פתוח בפנינו, למרות כלוב ברזל שהוא מוקף בו, והייתה לנו את האפשרות לראות את המצבה ולהרגיש גם כן מאוד מאוד קרוב אל החוזה מלובלין. דיברנו על דמותו המיוחדת של החוזה מלובלין, על הראייה המיוחדת של החוזה מלובלין, ועל כך שהוא בעצם מוביל מהלך של רבים חסידיים בעיר גדולה. המשכנו למחנה מיידנק, מחנה מיוחד שהחל לפעול בסביבות שנת 41. התכנסנו לכמה מילים של הקדמה לפני היציאה לדרך ויצאנו אל המסלול שלקח 5 שעות. באזור הכניסה קומפלקס של זיכרון שעשוי ממוטיבים סמליים של 6 גושי בטון, והאנדרטה המפורסמת כל כך שמייצגת את מיידנק יותר מכל, 6 גושי הבטון המונפים באוויר והמספרים את סיפורו המאיים של מחנה מיידנק. תפסנו לנו פינה וערכנו מעין הקדמה להבנה של כל מבנה המחנה. לפנינו השטח שבין המקום שבו אנחנו עומדים ועד הגדרות, שהם בעצם גדרות מחנה האסירים, כל השטח הזה היה מלא במגורי המפקדה, צריפי המפקדה, אפסנאות, השקייה, מפקדי המחנות שגרו כאן עם בני משפחותיהם. לצערנו הגדול, תאי הגזים וכל המערכת הקשורה אליהם עומדים בשיפוצים, ואנו נאלצנו לערוך את ההדרכה מבחוץ. בכל זאת, השתדלנו לגעת עד כמה שאפשר. כל הסיפור הזה קרב אותנו מאוד לדמותם של הניצולים. הקשבנו לשיר "אני האחרון שנשאר". אחרון מכולם, ממעמקים קרתיך אדם, כל עוד בלבב נשמתי קוראת, נותרתי חי גם כשהייתי מת. אני האחרון שנשאר, נותרתי אדם שהייתי מספר, כיכר הלחם אצלך בתפריט, ואצלי תמיד.
מזל, שאין לי, דברנו על הכירון. נעליים זאת אומרת. צריף הנעליים. השתדלנו להתבונן בנעליים שבתוך הכלובים הגדולים, ולחפש את האדם שבתוך הנעל, מי הוא היה, לראות את דמותו. טרם נכנסנו לשדה מספר 3, עצרנו בכניסה כדי להתרשם מהגדרות, גדרות התיל המחושמלות, גם בעמידה וגם בחצי שכיבה, הכל כדי למנוע מיהודי אחד לברוח. עשינו את דרכנו דרך שדה מספר 3 לכיוון הקרמטוריום. בדרך עצרנו בביתני הדרגשים. ראינו כיצד שכבו 15 אנשים בקומה אחת, וכיצד מי שהיה ממונה עליהם היו בעצם אסירים פליליים ממדינות הכיבוש של הגרמנים, שנתנו בידם את חייהם של היהודים. בפאתי המחנה שוחות ירי שעדיין פתוחות מאז אותו יום של השלישי בנובמבר 1943, בעת שהגרמנים רוצחים כאן למעלה מ-18,000 יהודים במשך עונה על ידם בחג הקציר. פנינו את בניין הקרמטוריום. בכניסה שולחן הדנטיסטים, כאן עקרו את שיני הזהב מפיהם של הקורבנות. לעתים היו הגרמנים מביאים גופות נשים ומתעללים בהם. על פי צוואתו של זרח טאוב, החזרנו כאן את כבודן האבוד. שרנו אשת חי. כדי להוסיף עוד מעט לכבודה של האישה היהודייה שנרמס בתקופת השואה, שרנו שיר אחד בשפתה ובלשונה של אותה אישה, היידיש ממה.
הגענו אל הקרמטוריום. הסברנו שאת האפר של הגופות היו מרבבים עם אדמה, ולאחר מכן מוכרים את זה לגננים בתור אדמה משובחת. כאן זכינו לתפילת אל מלא רחמים מפי החזן של וינה. במהלך של תיקון הגענו לישיבת חכמי לובלין. ברקע מתנגן שירו של רב מאיר שפירא מלובלין: אם אמרתי מה תרגלי, חסדך השם יסעדני. היינו צריכים מאוד את הניגון הזה אחרי הבוקר של מיידנק. חסדך השם יסעדני. כאן במקום הזה התוודענו לסיפורו הכואב של הקומר גז'גוש פבלובסקי, ילד יהודי, הרש גרינר, שהפך להיות לקומר. You must not look back, yet one image lingers, the tears on her face, and mother's words from their last embrace. Shema, Shema Yisroel, know that there is but one God above. הגענו הערב קצת יותר מוקדם לבית המלון. פרגנו לעצמנו לשבת לאכול בנחת ולצאת מיד לאחר מכן לסיור בעיר הקסומה הזאת. בניין העירייה מתאים ומקיפים את הכיכר המרכזית של העיר הזאת, שנבנתה כמו לפי הזמנה מיוחדת לכבודו של האציל יאן זמויסקי. בסרכבת חוצים שדה וגשר מעל הפסים חוצה, מכולת בית מלון ודואר בלי חלון, כן כך נראה העיירה שלי. אם תעצור אולי תראה אותי, ואם אתה נמצא כבר בסביבה, נדע לך שכאן הזמן לא הכרחי. והציל הזה שמאוד רצה לחצן הכלכלי שהיהודים מביאים בעקבותיהם,
בנה להם בית כנסת והזמין משפחות מטורקיה של יהודים כמובן לבוא לשבת בעיר הפולנית הזאת ולהבות את עורק החמצן הכלכלי של העיר הזאת. כן, כך נראה העיירה שלי אם תעצור אולי תראה אותי ואם אתה לפני שעזר מבט על החומה המרשימה שמקיפה את כל העיר העתיקה הזאת, חפיר המים שנמצא למרגלותיה בקשרים שאמורים היו להתרוע